שלום, ברוכים הבאים למפגש המיוחד שלנו היום. כאן בטורונטו אנחנו נפגשים כל יום בשעה 4 למפגש של העשרה מאוצרות היהדות. היום, לרגל יום הזיכרון, נושא המפגש כולו הוא זיכרון לחללי מערכות ישראל ופיגועי האיבה, ומחר נושא המפגש נתינת תודה לאלוקים על הזדמנות לעצמאות של עם ישראל בארצו, וסיפור תולדות חיל האוויר הישראלי מפי מי שהיה שם עוד לפני תחילת דרכו. אנו מקדמים בברכה את כל המשתתפים מטורונטו ומקהילות נוספות בארצות הברית. נפתח ברגע של התייחדות עם זכר הנופלים. זכויות שלכם הם גדולים מאוד. עם ישראל זקוק לזכויות ילדים היקרים, זוכרים אתכם לתמיד. באנו לכאן בשליחותם של המשפחות השכולות, ההורים שלכם, אחים ואחיות וכל המשפחות. בשליחות של עם ישראל, להגיד לכם שעם ישראל זוכר אתכם, כי אתם מסרתם את נפשכם למען העם, הארץ והמדינה. ולכן עם ישראל חייב לכם, זוכר אתכם. ולכן באנו לכאן ביום הזיכרון כשליח של כולם, להגיד לכם, ילדיי, ילדים היקרים, זוכרים אתכם לתמיד. דבר הרבי מלובביץ' יקריא הרב נפתלי הרצל, מנהל מרכז חב"ד לדוברי עברית, בוקה רטון, פלורידה. קטע ממכתב של הרבי מלובביץ' לאלמנת צה"ל. התבוננות במצב ארץ הקודש המוקפת אויבים, ובכל זאת קיימת ומתבססת, אי אפשר שלא תביא להכרה, אשר לא ינום ולא ישן השם שומר ישראל, ונותן כוח ועוצמה לצה"ל, ולמרות שכמה מהמובחרים שבהם נפלו בקרב השם ינקום דמם, נפל פחד צה"ל על האויבים וכולי, וזה גם מביא לביטחון בהשם. הדלקת נר במרכז חב"ד לדוברי עברית בטורונטו, הרב שמעון בינשטוק. שיר למעלה, אשא עיניי אל הערים. הרי אני מדליק נר לזכר הקדושים, עלי מערכות ישראל ופעולות האיבה, השם ייקום דמם.
עושה שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יקריא תפילה לשלום החיילים. נאמר כולנו יחד. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, השתא, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. בשנת 2002, מבצע חומת מגן השתתף כאחד הלוחמים רמי מאיר. הוא היה מהראשונים שנכנסו בחג הפסח לג'ינין והתמודדו עם סיכון משמעותי ואובדן קשה. קהילתנו בטורונטו נרתמה אז לטובת הפלוגה, ובהזדמנות הראשונה כאשר הם יצאו מג'ינין, הקהילה שלנו עירכה ומימנה עבורם סוף שבוע במלון בירושלים. מגן ההוקרה שקיבלנו מהם מפאר את הלובי של מרכז חב"ד בטורונטו. רמי ביקר אצלנו, ודרכו שלחנו לארץ על פי בקשה מצה"ל ספר תורה עבור החיילים, והיום ביקשנו מרמי שוב שיסכים להתארח אצלנו בהתאספות משמעותית כמו זו. רמי מאיר מכפר חב"ד, בבקשה. אני שמח ומודה על הזכות שיש לי היום לדבר איתכם. אני כל שנה ביום הזיכרון בדרך כלל מגיע לבתי ספר, כי אני מרגיש שיש לי שליחות ביום הזיכרון לספר סיפור על הפלוגה שלי ועל המפקד הישיר שלי משה גפנר, ועל חבר מהנוסף בשם עניין שרבי. אמר פעם מישהו שאנחנו שומעים את המספרים הגדולים על החיילים, למעלה מ-23,000, זה סטטיסטיקה. כששומעים סיפור על חייל אחד, זה נכנס ללב. והסיפור שאני מספר זה על המפקד האישי שלי, שהוא היה הרוג הראשון בג'נין, רב סרן משה גפנר, זכרונו לברכה, שהכרתי אותו אישית בכמה אימונים שעשיתי, והקרב הראשון שלמעשה היה הקרב האחרון ביחד איתו, היה בג'נין. היה לי את הזכות להיות תחת הפיקוד שלו, והיה לי את הזכות גם להיות איתו בשעה האחרונה, ושם, לפני הכניסה לג'נין, אני זוכר שמשה עוצר את כל החבר'ה לפני שיורדים מהנגמשים, אומר לי, רמי, לפני שאנחנו יורדים מהנגמשים, תגיד להם כמה מילים. המצב היה מאוד לחוץ, וגם לא הכנתי שום נאום, הוצאתי את יד ימין, חיסית אליי, אמר לי, בוא נגיד כולנו, זה היה שעת הבוקר מוקדמת, בוא נגיד כולנו ביחד שמע ישראל. וכל החיילים ביחד איתי, אחרי זה קראנו עוד איזה פרק מספר תהילים, משם נכנסנו לקרב. אני מרגיש חוב להיות קשור למשפחה של משה, ואחד הדברים שאולי מאפיינים את עם ישראל, זה השתתפות בצער, השתתפות גם בשמחה. אבל הבדיקה שלי לרצינות של האנשים, זה מה קורה אחרי כמה שנים שעוברות, מה קורה עם הקשר למשפחות. אז אני יכול לספר שלהלוויה של משה, אנחנו לא היינו,
כל הפלוגה, כי היינו במצע לחימה, היו כ-3,000 אנשים. לשבעה גם לא הגענו, ב-30 הגענו, היו כ-1,000 אנשים. כשאני מסתכל היום על כמות האנשים שמגיעה, השנה אף אחד לא הגיע ליום הזיכרון, כי כל בתי העלמין היו סגורים, היה לנו שיחת זום משותפת של כל הלוחמים של הפלוגה, החבר'ה שנשארו, ואני מסתכל ואני אומר, רגע, היינו פלוגה די גדולה, כמה נשארו? אני רואה שעם כל הפלוגה, הקשר, מי שמחזיק קשר עם המשפחה, זה 10 חברים. וזה הגרעין הקשה והגרעין הטוב של הפלוגה. בעיניי רצינות של אדם, זה לא ההתלהבות החד פעמית, הראשונית, שאני אומר, קרה משהו ואנחנו כולנו מתלהבים, ואנחנו עם של רחמנים. האם אנחנו מתמידים בקשר עם האנשים סביבנו? זה לא רק בקשר לחללי צהל, האם זה בכלל בחיים האישיים שלנו, שקורא לנו, לא עלינו קוראים למישהו משהו, האם אנחנו מתמידים איתו? וכשאני רואה את הגרעין הקשה והגרעין הטוב והמובחר של הפלוגה, אני מלא גאווה להיות חלק מהם. אחד הדברים, היום זה ספרתי ספירת העומר, לצלכם זה עדיין יום, בישראל זה כבר לילה, ספירת העומר היום נקראת יסוד שבתפארת. ספירת היסוד זה שהאדם מראה על הרצינות שלו ועל ההתמדה שלו. קיבלתי על עצמי איזה מנהג, שאני ברוך השם כבר נוהג בו 18 שנה מאז הפטירה של משה, שכל יום שישי, לפני הדלקת נורות של אשתי, אני מתקשר לאמא להגיד לה שבת שלום, אנחנו משוחחים. ואני חושב שזה אחד הדברים שאנחנו יכולים לקבל על עצמנו, זה האם אנחנו מתמידים בהחלטות שלנו. כולם מספרים על, כולם יודעים את הדבר הזה, שמישהו שמתחיל דיאטה, יש לנו שכנה שכבר התחילה דיאטה לפחות 50 פעם. המבחן האמיתי שלי זה מבחן ההתמדה. ואנחנו התארגענו קבוצה של חבר'ה שאנחנו מתמידים בקשר הזה, ועל זה גאוותנו, ואני חושב שיום הזיכרון זה אחד הדברים החשובים שלא נשכח, כי במהלך החיים אנחנו עוברים הרבה אירועים, אנחנו שוכחים את הדברים המשמעותיים, והיוזמה הברוכה שכל שנה, וגם של חב"ד טורונטו שנרתמו, אני מניח שכל השנים, זה להיזכר באנשים שלמעשה מסרו את כל גופם ואת נשמתם בשביל עם ישראל. אחד הדברים המעניינים, אנחנו אומרים שהעולם קטן, זה בזמנו חשבתי ואמרתי שהתפקיד הכי קשה בצהל בעיניי, זה מה שנקרא סיירת איוב. סיירת איוב זה האנשים שצריכים ללכת לדפוק בדלת ולהודיע לאמא, לאבא, לרעיה, לבן, על מות יקירם. ועברתי כמה תפקידים בצבא ופגשתי אנשים, לפי דעתי זה התפקיד הקשה ביותר. לפני פחות מ3 שבועות, במהלך העבודה שלי, אני עובד כמפקח, בודק מתקנים בחברת חשמל, וכל בית שצריך להתחבר לחשמל, צריך להגיע למפקח מחברת חשמל, שיבדוק את איכות העבודה, ואז הוא נותן את האישור להתחבר. הגעתי לאחד הבתים ברחובות, ותכנון העבודה היה כשעה וחצי, בגלל אילוצים שהיו לא קשורים לעבודת החשמלאי, העבודה נמשכה כ5 שעות. ואני נמצא עם הלקוח, ואנחנו מדברים. ותזמינו אותי לכוס קפה, והתחלנו לדבר, הוא היה אדם מאוד מרשים, ובין היתר הוא שואל אותי איכן אני גר. סיפרתי לו כפר חב"ד. ואז הוא אומר לי, אתה יודע, אני הייתי צריך לבשר על איזו משפחה שהייתה אצלכם בכפר, על מות בנה, ואמרתי לו, מה התפקיד שלך בצבא? אז הוא סיפר שהוא שייך לקצין העיר, והוא מפקד היחידה של מה שנקרא סיירת איוב. אדם מאוד מרשים. והשיחה התגלגלה, וסיפרתי לו שהייתי בשנת 2002 ונהרגו חברים, ואז הוא משחזר לי בדייקנות את הקטע המצמרר, איך שהוא מגיע לבית
של האישה מיכל, ומתאר איך שהוא קורא לה בקומה השנייה, לאדם זוכר לאירועש, בין הרבה אירועים שהוא עבר, אבל הוא זכר את זה בפרטים, לפרטי פרטים, שעמדה בקומה השנייה, והוא לא אמר לה שהוא בהתחלה אמר את שמו, לא אמר לו מהצבא, כי הוא אמר, סיפר לי שהרבה פעמים איך שהם רואים אותו והוא אומר את מצהל, הם פשוט מתעלפים. זה היה רגע מאוד מצמרר. סיפר לי עוד דבר, הוא הכיר שהוא כל משפחה שהוא עובר, הוא זוכר את כל הפרטים, וגם אחרי הרבה שנים, הוא זוכר פרט בפרט, ואני חושב שזו החובה המוסרית שלנו, למעשה, זה לזכור את כל החיילים האלה, ויש שיש לנו את הרגע הזה, את היום הקדוש הזה, שאנחנו יכולים לזכור, הקהילה הישראלית גם תרמה לפלוגה, זה היה אחד השבתות העוצמתיות ביותר שהיו לנו בפלוגה, שכל הפלוגה התכנסה ביחד עם המשפחה, וזה היה לנו חוויה מאוד מיוחדת, כי כולנו מכירים אחד את השני בתוך הקרב, לא מכירים את המשפחות, לא מכירים את הרעיות, וכולנו נפגשנו ביחד. דבר נוסף שאני רוצה לספר שגם קרה לי עכשיו, זה הוזמנתי להרצות לסגל הפיקוד הבכיר של המוסד על הנושא שנקרא חרדים במדינת ישראל. בהיכרות אישית שלי עם אחד מהמפקדים, הם עושים עכשיו קורס, ובין היתר בקורס שלהם הם אמורים להכיר קצוות של החברה הישראלית. ואותו מפקד אומר לי, תקשיב, החרדי היחידי שאני מכיר, והחבניק היחידי שאני מכיר זה אתה. אחרי כל מיני אישורים צהליים מגורמים שונים, הגעתי אליהם, ובכוונה לבשתי כמו חרדי מצוי, והשיחה הייתה, הפגישה הייתה אמורה להיות כשעה. התחלתי ב... לא סיפרתי להם מי אני ומה אני, וסיפרתי קצת על, על הזרמים בעולם החרדי, צעקתי את זה כחבדניק, ואז אמרתי, חבר'ה, אתם הרי אלופים בלהתחפש. כל אחד מכם יודע להתחפש ולשנות זהויות, אבל אתם אמורים להכיר את התוך של האדם. ואם הייתם רואים אותי ברחוב, מה הייתם חושבים? לפני שהכרתם אותי. אני בעשה ידעתי כי מישהו כבר הביא לי תמלול של השיחות שלהם, בהבנה שלהם מה הם חושבים על החרדים. דרך אגב, לכל אחד מאיתנו, רק שנדע, היום הכל מצולם והכל מתומלל. ראיתי את מה שהם חושבים ואמרתי, אוקיי, בוא נדבר, והיה ערב של שאלות, זה לא היה ערב, זה היה שעת צהריים, שאלות ותשובות, והיה להם טענות מטענות שונות. אמרתי, חבר'ה, לפני שאתם, אתם אנשים רציניים, לפני שאתם באים בטענה, האם אתם מכירים את היהדות? כמה שעות או כמה שיעורים שמעתם? הם ענו לי בכנות שהם לא מכירים. אז אמרתי, במקרה, ובמידה ואתם תכירו ותראו, אולי הרגישה שלכם תשתנה? הרגשתי שאני עושה שליחות מסוימת. בין היתר, אחד השאלות שלהם הייתה, למה החרדים מתנגדים ללימודי ליבה? היה מעניין, כי יש לי שתי חתנים, אחד נמצא פה לצידי, שילדים שעד גיל שלמדו במסגרות שישיבתיות, עד גיל 18 הם בקושי ידעו לוח הכפל, ושניהם הגיעו בגיל 18, המשיכו במסגרת, אחרי החתונה הם החליטו שהם רוצים להגיע לצבא, אחד מהם עשה את הבחינות והתקבל ליחידה שנקראת 8200, למי שזה אומר, זה יחידת המחשבים הטובה ביותר בצבא, והיו לי יכולות, אמרתי, חבר'ה, מי שלומד איך ללמוד, ובישיבה לומדים איך ללמוד, אז הוא יכול להתגבר על כל הדברים. החתן השני, היום הוא נמצא באוניברסיטת תל אביב, בשנה השלישית ללימודי החשמל והאלקטרוניקה. והוא סיפר לי שבשנה, בפעם הראשונה שנכנס לאוניברסיטה,
הוא הגיע עם החליפה ועם הכובע, אז אמרו לו, נדמה לי שהתבלבלת, הבית כנסת נמצא בבניין השני, אז הוא אומר, לא התבלבלתי, והיום הוא נחשב, הוא מצטיין הדיקן. יום הזיכרון, בעיניי, זה יום שאין לנו את המסכות של הדתיים והחילונים, אלא זה יום של אחדות. זה יום שכולנו רואים אחד את השני, וכולנו יכולים להתאחד, כי הכאב הוא כאב אחד, והמטרה היא המטרה האחת, שאנחנו נהיה עם מאוחד, והזכות שיש לנו מהחיילים שמסרו את נפשם למען עם ישראל, זה הזכות הגדולה, ואשריכם, הרב לנדאו, שבאמת אתם מתכנסים ליום הקדוש הזה. כן, תודה רבה לרמי. אני רואה ושמח לראות שהאורח שלנו כבר הצטרף, אז אנחנו נזדרז, נקצר בחלק הקרוב, ואנחנו רוצים לעבור אל האורח. ובכן, אנחנו בהתכנסות אמרנו תפילה, עכשיו ניתן צדקה לזכר הקדושים. הרב צוקר מחבד בקיו-וסט פלורידה ייתן צדקה, ואנחנו מי שיכול עכשיו או ישלים אחר כך יצטרף לצדקה לזכר החללים. הרני נותן צדקה לזכר ולכבודם של נשמות הקדושים, חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה, השם ייקום דמם. פרק קצר של תפילה יקריא מר אליה מן, מנהל הבית הישראלי מטעם משרד הקליטה, מר אליה מן, טורונטו. מעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך ליד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וריח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ורואיך מעתה ועד עולם. תפילת קל מלא רחמים, הרב סלבטיצקי, מרכז חב"ד לדוברי עברית בשיקגו. אני רוצה לנצל את ההזדמנות לאחל דרישת שלום חמה למר אבי דיכטר, סגן שר הביטחון, לדרישת שלום מהקונסול הכללי בשיקגו, מר אביב עזרא, ביקש למסור דרישת שלום חמה. ואני אקדיש גם תקל מלא רחמים לילוי נשמת יוסף בן צבי וחיה רזניק, שנהרג ב-1953, ואחיין שלו נמצא איתנו פה בזום. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיעה מזהירים, לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל, במחתרת ובצבא ההגנה לישראל, ושנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. זכינו לפני מספר שנים
להנות מהזדמנות של אורח חשוב בטורונטו, ידידנו משה רונן, עזר לנו להנות מההזדמנות, והירחנו במרכז חב"ד לדוברי עברית אורח מיוחד, מי שסיפור חייו הוא הסיפור של עם ישראל בדורנו. בן לניצולי שואה, שרת את עם ישראל בתפקידים שונים בצהל, וגם כראש השבק, וכיום סגן שר הביטחון. ביקורו אצלנו התקבל בהתרגשות ובברכה, ורבים מהמשתתפים זוכרים את ההתאספות המיוחדת במרכז חב"ד לדוברי עברית בטורונטו. אנו שוב מודים לו היום על אותו ביקור ועל הסכמתו לפנות זמן גם היום להיות איתנו כאן. סגן שר הביטחון, מר אבי דיכטר, בבקשה. שלום, ערב טוב לכולם. באמת שמויש רונן פנה אליי וביקש, שאל אם אני יכול להקצות זמן. אמרתי לו, בשביל הרב ישראל אנדה, אני אעשה את זה מתוך אהבה, מפני שאני באמת מאוד מעריך את העשייה שלך, הרב ננדה, שם ומשם בשביל מדינת ישראל, עם הקהילה הישראלית שנמצאת שם, והמפגש שהיה לפני שנים, באמת זכור לי היטב, זכור לי לטובה, קהילה חמה, ואני חושב שאתה אחת הסיבות שהקהילה הזו היא כל כך חמה, כל כך אוהבת ישראל. בגלל הפרש השעות, אנחנו כבר כאן בפסטיבל יום העצמאות, ואתם עדיין נמצאים בשעות יום הזיכרון. ואני בחרתי במפגש הזה לדבר איתכם על תחום שהוא ככה בין הנושא של חללים לבין הנושא של כמעט. מה זה נקרא כמעט? הרי במבצעים, במלחמות, המרחק בין להיפצע קשה ולא עלינו ליפול חלל הוא מרחק דק מאוד. בלא מעט מקרים אני יודע לומר בוודאות שחייהם של פצועים קשה ניצלו רק בגלל העובדה שמהרגע שהם נפגעו קשה, הטיפול שנעשה בהם, הטיפול המבצעי, הטיפול הרפואי חירום בשטח, ההבאה מהירה מאוד והיעילה מאוד, ואלה שני דברים חשובים, גם מהר וגם יעיל, להביא אותם לבית החולים הטוב ביותר שיכול לטפל בבעיה הספציפית הזו, זה באמת דבר מציל חיים. ואני אקח אתכם איתי שנה לפני מלחמת יום הכיפורים, אני לוחם בסיירת מטכ"ל, ואנחנו מתארגנים למבצע במצרים, שהתכלית שלו, תכלית של סיירת מטכ"ל, עמוק בשטח מצרים. כדי להגיע לשטח מצרים, יש רק בעיה קטנה אחת, צריך לחצות את תעלת סואץ. מאחר ותעלת סואץ זה בערך משהו כמו 250 מטר במקום שאני מדבר עליו, הקומנדו הימי היו עושים את עבודת ההכנה, הצוללנים היו צוללים מתחת למים, מושכים איתם חבל, מגיעים לצד השני, קושרים אותו היטב בצד השני, בודקים שאין איזה מערב מצרי שם שמחכה לנו לא עלינו, ואז אנחנו, החבר'ה של סיירת מטכ"ל, היינו מתחברים עם כל הציוד הכבד שלנו, וכשאני אומר ציוד כבד, זה שקי שייטת, זאת אומרת שקים שהם אטומים למים, בגודל של בערך 2 מטר על מטר, ואת השקים האלה אתה גורר איתך, כשאתה שוחה עם סנפירים על הגב, לצד השני, בצד השני פותח את השקים, מוציא את הציוד שלך, נכנס לתוך שטח מצרים, יש אחרי התעלה יש כביש, אחרי הכביש יש תעלת המים המתוקים, ואחרי זה עוברים לשטח המצרי שהוא ביצות
צריך ללכת שם עם מדרסים, אחרת אתה פשוט תובע בבוץ, כמו תובע בשלג, רק שמהשלג אתה יוצא, מהבוץ אתה לא יוצא. ואנחנו מתאמנים חודשים על המבצע ביחד עם החבר'ה מהקומנדו הימים, מבצע מאוד מורכב, מאוד מסוכן, מאוד מגבלתי, ובאחד הלילות מגיעים לתעלה, אחרי שכבר התאמנו ועשינו מודלים, החבר'ה מהקומנדו הימי יוצאים לפנינו, צוללים מתחת למים, יוצאים בצד השני, קושרים את החבל הראשי של 250 מטר, קושרים אותו היטב, ונותנים סימן, החפ"ק, חבורת הפיקוד הקדמית, נמצאת ממש על הסוללה של לפני תעלת סואץ, מפקד החפ"ק זה אהוד ברק, היה אז מפקד היחידה, לידו יוני נתניהו, זכרו לברכה, אחיו של ראש הממשלה נתניהו, היה אז סגן מפקד היחידה, ואנחנו הלוחמים מתחילים לרדת לתעלה, מתחברים עם טבעת סנפלינג לחבל הראשי, שוחים לצד השני, פוגשים את שני הלוחמים של הקומנדו הימי, וזה השלב שבו כדי לעלות לכביש צריך לבדוק ניקוש, מפני שאנחנו יודעים שהמצרים ניקשו את הסוללה בצד שלהם. חברי ואני מתלבשים בלבוש של החבלנים שעושים את בדיקת הניקוש, בודקים, ובערך 5 מטר של בדיקת ניקוש, הכל נקי, ואנחנו מגיעים לכביש, מסמנים עם סרט סימון לבן, כל אחד בצד שלו, מה בדקנו, וכל הכוח עובר, נכנסים פנימה לתוך מצרים, עוברים את תעלת המים המתוקים, משאירים שם עוד שני לוחמים כדי להבטח את המקום שלא יהיו לנו הפתעות בדרך חזרה, ונכנסים לביצה עם המדרסים ולעבודות שלנו במצרים. עד כאן הכל מתנהל יוצא מן הכלל, למעשה עד כמעט רבע שעה לפני שסיימנו את המבצע, משהו כמו 2 לפנות בוקר, התקופה היא חורף, קור כלבים. אני אף פעם לא הבנתי מה זה חושך מצרים, עד שהגעתי למצרים. ואז בלילה הזה, בתעלת סואץ, אתה מבין מה זה חושך מצרים. חבר'ה, אני אומר לכם, זה חושך. אתה לא רואה כלום, מאחר והיו קצת עננים, אז גם כוכבים לא ראית. בתעלה יש דגים מסוימים שהם זוהרים, דגים קטנים מאוד, זה ממש נקודות. אתה שוחה והיד שלך זוהרת, ואתה נדמה לך שכל מצרים רואה אותך, כי היד שלך זוהרת כאילו איזה פוספור יש לך על היד. ואז, בערך 10 דקות לפני סיום המבצע, שומעים פיצוץ. אבל מה זה פיצוץ? ובשקט שיש שם ובחושך, זה נדמה לך שאיזו פצצה של טון התפוצצה באיזשהו מקום לא רחוק ממך. עושים בדיקה בקשר מהר מאוד לראות מי שמע מה, ועוברים תחנה-תחנה, והתחנה של החבר'ה מהקומנדו הימי לא עונה. קוראים פעם נוספת, ואנחנו מבינים שהבעיה היא על קו המים עם החבר'ה של השייטת של הקומנדו הימי. מהר מאוד אנחנו מתחילים להתקפל חזרה, הולכים בכמעט ריצה, כמובן במגבלות של לראות שאף אחד לא מפתיע אותנו, במגבלות של ללכת על ביצה שקשה מאוד, מגיעים לתעלת המים המתוקים, עושים את שני הלוחמים שלנו, שואלים אותם אם יודעים מה קרה, הם אומרים כן, שמענו איזה צעקה, כנראה שהייתה בעיה לשני השייטים שעל קו המים. אנחנו מגיעים לשם ורואים את שני החבר'ה של הקומנדו הימי, ברוך ועקיבא. ברוך מחוסר הכרה, בלי יד, עקיבא פצוע בינוני,
מחזיק את ברוך, מנסה איכשהו לעצור לו את הדימום. החובש מהצוות שלי, יואב, לוקח חוסם עורקים, ועושה דבר שלאחר מכן הרופא של הקומנדו הימי אומר, אני בכל שנותיי, כרופא בכלל, ורופא במבצעים בפרט, לא זוכר שראיתי אי פעם חוסם כזה. מאחר והיד הייתה, לא נשאר, לא הייתה יד, אבל הגדם שנשאר, היה ממש של סנטימטר אחד, אולי שניים. על הגדם הזה, יואב שם לו חוסם עורקים, שבדיעבד הסתבר שהוא היה פשוט חוסם מציל חיים. ברוך היה מרוטש כולו, כל הצד השמאלי שלו מרוטש לגמרי. בינתיים מכניסים על החבל שתיארתי לאורך התעלה, מכניסים סירה, סירת גומי, עם כוח הצלה, כדי לפנות את ברוך בסירה לצד הישראלי. מעלים את ברוך, הוא מחוסר הכרה במצב קשה מאוד, למען האמת, זה לא היה נראה שאנחנו מצליחים להציל אותו. ועכשיו אנחנו מתחילים להיקשר לחבל הראשי, מארגנים את הסקים עם כל הציוד, סוגרים את הסקים שיהיו אטומים למים, ומתחילים לשחות עם כל הציוד שלנו בחזרה לצד הישראלי של התעלה. כשאנחנו מגיעים לאמצע התעלה פחות או יותר, אהוד ברק נותן פקודה למפקד הכוח להתנתק מהחבל הראשי, הוא היה ממש אחרון, אז הוא היה עוד על החוף, וללכת לחפש את היד של ברוך, מפני שעל היד הזו, על יד שמאל, היה גם השעון, שעון צלילה, והכוונה הייתה למצוא את היד, איכשהו אם רוצים להסתיר את העובדה שצהל היה שמה, היד עם השעון צלילה תהווה הוכחה מאוד בעייתית, וסוגרת את הפרצה הזו לתוך מצרים להרבה מאוד זמן. מפקד הכוח מנסה לפתוח את הטבעת סנפלינג, היא לא נפתחת לו. מנסה עוד פעם, זה לא הולך, מוציא סכין קומנדו וחותך את החבל שלו. בגלל טעות, במקום לחתוך את החבל שלו, הוא חתך את החבל הראשי שהיה פרוס לאורך התעלה. ותארו לעצמכם, כולנו בערך 10 לוחמים, נמצאים באמצע תעלת סואץ, עם ציוד כבד כל אחד עליו, ופתאום אנחנו מרגישים שאין לנו חבל. עכשיו, תעלת סואץ, בניגוד למה שאנשים חושבים, תעלת סואץ יש לה זרימה דרומה. וכשאתה עם החבל, אז החבל מחזיק אותך, ואתה מגיע בדיוק לנקודה שרצית, בצד הישראלי. כשאין חבל, אתה שוחה איש-איש לנפשו. עם הסנפירים, אתה עובד עם הרגליים, אבל אתה לא מגיע לנקודה בצד הישראלי שאתה אמור להגיע. ופה מתעוררת בעיה נוספת. בצד הישראלי יש מוקשים שצהל שם כנגד כניסה של אנשי קומנדו מצריים. זאת אומרת, אנחנו צפויים לעלות לחוף בצד הישראלי, בצד שלנו, כשאנחנו בעצם עומדים לעלות על חוף עם מוקשים תוצרת ישראל. יוני נתניהו עזב את החפ"ק ורץ לאורך החוף בשביל שהוא ידע עליו שהוא נקי ממוקשים. אנחנו לא הכרנו את השביל הזה, ויוני אסף אותנו אחד אחד משפת התעלה, כל מי שהגיע, והוביל אותו למקום שבו אין מוקשים בצד הישראלי, כדי להגיע בבטחה הביתה. בשלב הזה, אחד הלוחמים מהצוות שלי איבד סנפיר כבר בהתארגנות לפני כניסה למים, הוא היה עם ציוד כבד מאוד עליו, הוא היה עם ציוד כבד מאוד עליו,
והתחיל לשחות עם סנפיר אחד. אבל מי שיודע מה המשמעות של סנפיר אחד עם ציוד כל כך כבד, מבין שהסיכוי שלו להגיע לצד הישראלי, כשאין חבל, הוא סיכוי מאוד מאוד בעייתי. כשאני מגיע לצד הישראלי, אני פוגש את יוני נתניהו, אני שואל אותו אם הוא ראה את שאולי, את הלוחם עם הסנפיר אחד שיצא לפניי. הוא אומר לי, לא, אני לא חושב שהוא הגיע. אני משאיר את כל הציוד שלי על החוף, חוזר לתעלה לחפש את שאולי, לחפש לוחם בתעלה, באמצע הלילה בחושך מצרים. פה יש את היתרון של חיילים בצוות. פעם שאל אותי מישהו באיזשהו רעיון, תגיד אבי, מה זה צוות? אתם הייתם צוות איתמר, מה זה צוות ביחידה? מה מייחד צוות? אמרתי, ההיכרות שלנו אחד את השני, היא ההיכרות הכי אינטימית שאפשר לעלות על הדעת. ואז הוא אומר לי, תן לי דוגמה. אני אומר, אתן לך דוגמה. אתה נכנס לחדר ביחידה, או לאוהל, ויש גרב זרוקה באמצע האוהל, ואנחנו ארבעה איש באוהל, אתה מרים את הגרב, סליחה על הבוטות, מריח אותה, ואומר, שאולי זה שלך. כשאני שוחה במים, אני שומע נשימות. בגלל שהוא היה עם סנפיר אחד, המים הגיעו לו מעל לפה, אבל לפני האף. הוא לא יכול לקרוא לעזרה, אבל הוא בקושי יכול לנשום. היה עליו מקלע כבד, ולוחם לא עוזב את המקלע, גם אם הוא חושב שהוא הולך לטבוע. ושאולי לא עזב את המקלע, והוא הלך לטבוע. כששמעתי את הנשימות שלו, ידעתי מיד שזה שאולי, לפי הנשימות, הגעתי אליו, לקחתי ממנו את המקלע, והוא צף למעלה כמו איזה בלון שפתאום ניפחו אותו באוויר. הגענו לחוף, חזרנו חזרה לנקודה שיוני הוביל אותנו, וחזרנו הביתה. הסתבר לנו שמה שקרה זה הלוחמים מהשייטת היו על שפת התעלה, בשלב מסוים הם שמעו רעש. מאחר והם שמעו רעש, על פי הנוהל, הם קיפלו את סרט הסימון הלבן שאני פרסתי והחבלן השני פרס, התקפלו בחזרה לתעלה, נכנסו לתוך המים עם ציוד הצלילה שלהם, וחיכו כי אם הם רואים פטרול מצרי, הם אמורים לצלול, ולכן הם היו רק עם הראש מעל המים. כעבור 10 דקות, לא ראו אף אחד, ואז הם עלו בחזרה, פרסו מחדש את סרט הסימון, כנראה שאת הסרט הם פרסו קצת יותר הצידה ממה שהוא היה במקום, ואז בשלב הזה ברו חוצים משקפת כדי להסתכל ולראות מה קורה מסביב, וכשהוא מחזיק את המשקפת ככה מול העיניים, עם המרפק של יד שמאל, הוא נשען על הרצפה, והוא נשען על מוקש נעל מצרי, זה היה הפיצוץ, ומזה כל הצד שלו, חצי פרצוף, עין שמאל, יד שמאל, נחרטו לו, וזו הייתה הפציעה הקשה שלו. ברוך פונה, כמו שתיארתי, עם החוסם מורקין, שהוא באמת נס בפני עצמו, לעשות על גדם כל כך קטן חוסם מורקין, פונה בסירה, בתרגולת מאוד מאוד מקצועית של היחידה, פונה משם באמבולנס עד למקום שהיה אפשר להוריד הליקופטר, בהליקופטר פונה לסורוקה, הוא היה למעלה מחודש באובדן הכרה, אני באתי לבקר אותו כשהגענו ארצה ליחידה, ונסעתי לסורוקה בשבת לבקר אותו, נכנסתי לחדר, האמא שלו ישבה לידו, ולידה ישב מישהו שלולא האמא, שאמרה לי, זה ברוך, לא היה שום סיכוי שאני אזהה אותו. ברוך הוא בחור יפה, גבוה, ומה שאני ראיתי זה היה, סליחה, גוש בשר, מרוטש לגמרי, חסר הכרה, מחובר להמון צינורות, ולא נשאר אלא רק להתפלל.
כעבור זמן, ברוך חזר להכרה, שיקום ארוך מאוד, עם פרוטזה, עם מים תותבת, חזר לעסוק בספורט, היה אלוף ישראל בשייט, היה או אלוף עולם או מספר שתיים באליפויות לנכים, התחתן, הקים משפחה, אנחנו חברים עד היום, איש מדהים, ואני אומר לכם שהמרחק בין לדבר עם ברוך על מה שהיה, לבין לדבר איתכם על ברוך שהיה, זה היה עניין של כמעט כלום. הרבה מאוד נחישות של חובש, הרבה מאוד מקצוענות של לוחמים, הרבה מאוד חוכמה של רפואה, וכמובן סייעתא דשמיא, שכל זה כשאתה מחבר ביחד, אתה מציל אדם שבהמון מקרים אחרים, בוודאי בהמון מקומות אחרים, צבאות אחרים, מדינות אחרות, זה נגמר באדם חלל. ואני אומר את זה כי לאורך כל כך הרבה שנים, במבצעים, במלחמה, יצא לי לראות את המקרים הקשים האלה, של אנשים שנפצעו, שלא נתנו להם סיכוי, אפילו רופא, במקרה אחד שחפשו את החרמון, היו 17 פצועים, את החרמון הסורי, מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים, היו 17 פצועים, הרופא חייב לעשות מיד סריקה מהירה, להחליט במי משקיעים את הטיפול הרפואי. ב-17 פצועים, אחד מהם היה פצוע ראש קשה מאוד, איבד רבע מראשו מכדור של חיילים סורים. היה כמובן מחוסר הכרה. הרופא עבר מיד והנחה במי לטפל ובמי לא. והנחה אמר אותו, אין שום סיכוי לעזור. אבל החובש של הצוות, עוד פעם, הצוות, שדיברתי קודם לכן, החובש של הצוות, לקח את הבחור, חבש לו את הראש, אסף את מה שנשפך, שם בפנים, סגר את הקופסה, פינה אותו, ואחרי תקופה ארוכה מאוד, אומנם האיש עם מגבלות קשות, בלי יד, בלי תפקוד של יד, בלי תפקוד של עין, אבל שיקם את עצמו, בנה משפחה, היום הוא כבר סבא, ואני אומר לכם, אפשר לשבת כאן עד הבוקר ולספר על עוד ועוד מקרים. אלה לא ניסים, אלה דברים של עבודה מקצועית, של חברות לנשק, של משהו שהוא באמת, באמת ישראלי, שאני חושב שאין לו אח ורע בשום מקום אחר, בשום צבא אחר. אז יקיריי, שיהיה לכם, שיהיה לכולנו, חג עצמאות שמח, שנדע באמת לחיות ביחד, לא קשר האם אנחנו בישראל, טורונטו, בונוס איירס, יוהנסבורג או סידני, ושבאמת נדע לשמור על המדינה שלנו, על ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי. תודה רבה. תודה רבה מקרב לב על על הזמן של היום, ואנחנו חייבים ומרגישים צורך וחובה לומר לך ובאמצעותך לכל הלוחמים המסורים, אין מה לומר, המילים מוגבלות, אבל תודה במלוא מובן המילה. תודה רבה, חג עצמאות שמח. בשם כל המשתתפים כאן ועוד העשרות באמצעות הפייסבוק, אנחנו מעריכים את הזמן ואנחנו רוצים לומר, לזכור ולהזכיר לכולנו. זיכרון של נשמות הקדושים הוא לא רק זיכרון של מה שהיה, של מי שהיה ואיננו עוד. הזיכרון הוא למסר, מסר שעלול חלילה להישכח, ואותו אנחנו רוצים לזכור ולהזכיר. המסר של הנופלים במערכות ישראל,
והמסר של אותם שחיים את רוב חייהם עם מגבלות בגלל ההקרבה והנחישות, כפי ששמענו, זה אלו שהקריבו למען הגנת העם והארץ. המסר הוא שיש ערכים שהם מעל, שהם גדולים מהחיים, וכדאי עבורם להקריב, לסכן, ולצערנו גם אלו הקדושים שנהרגו על קידוש השם. הערכים של ערבות הדדית, אלו הערכים שדורשים ומצדיקים מאמץ, סיכון והקרבה. ערכים של הגנה על ארץ ישראל ועל עם ישראל. כשאנחנו זוכרים אותם, אנחנו שומעים את מה שהם אומרים. לא רק שמצווים לנו את החיים, איך לחיות, את עיצוב החיים. ביום זה שאנו זוכרים אותם, נזכור ולא נטעה לשקוע בחיים שהכל מסביב לציר של האני, שאיפותיי והנאותיי. נחיה חיים ערכיים, חיים שהעוצמה שלהם מעל ומעבר, ערכים שנותנים לחיים ערך עליון וערך משמעותי. אני באמת נרגש מההתאספות, אבל אני מאוד נרגש מההתאספות המקבילה של בני ובנות נוער, גם לציון יום זה, והם רוצים לשמוע, והם ישמעו מכאלה שחוו. כשהדור הצעיר זוכר, ויחד איתנו גם הוא יפנים, לחיות את החיים עם ערכיות. זו המשימה וזו הזכות של כולנו. יברך אותנו אלוקים שנדע אך טוב וחסד, שלום בארץ, שלום בעולם, לא נדע עוד מלחמה ולא נשמע עוד בשורות איוב של חללי מלחמה, שכולם יהיו בריאים, בריאים בגוף ובריאים בנפש, ותמיד נוכל לבשר ולהתבשר אך ורק טוב. אנחנו מסיימים את המפגש שלנו היום עם צפייה בסרטון קצר של 5-6 דקות. הקהילה בטורונטו תמשיך בפגישות היומיות, מחר ב-4 כאמור על תולדות חיל האוויר הישראלי, ולכל המצטרפים כאן ובפייסבוק, אנחנו מודים לכם, כל אחד במקומו, הרב של חב"ד, עומד לרשותכם ומצפה לשרת. נצלו את ההזדמנות ונעשיר את החיים שלנו בהעשרה מאוצרות היהדות. אז תודה שהצטרפתם, ומיד נעבור לסרטון. מלחמת ההתשה, נפצעתי, והשיקום הממשי שלנו היה דרך הספורט. השתתפנו כשחקני כדורעף בנבחרת הנכים של ארגון נכי צה"ל. ב-1976 התקיימה האולימפיאדה בטורונטו בקנדה, והייתי מהמייסדים והמובילים של הארגון הזה לשיקום נכי המלחמה. וחשבתי שלא יכול להיות דבר יותר מובן מאליו מאשר לטוס לניו יורק ולבקר את הרבי. והתקשרתי למזכירו של הרבי, ומיד התקבלתי בתשובה חיובית בחמימות, וקבענו את המועד. אני שגדלתי בקיבוץ חילוני, במסגרת חילונית, שכל הקשר שלי לדת היה רחוק מזרח ממערב, שיוסי לוקר אמר שצריכים להיפגש עם הרבי מלובביץ', אמרתי בסדר, אוקיי, ניפגש איתו, זה לא... שמעתי עליו. הם היו, שכנו בבית מלון במנהטן, אז כמובן שאלו שדוברי עברית נשלחו להביא אותם. כמובן הביאו אותם באוטובוסים מיוחדים, אוטובוסים בלי מושבים, כדי שיכלו לקשור כל אחד עם העגלה שלו. לכן בסמסמת הוציאו את כל השולחנות מול הבמה של הרבי, שהרבי יושב. אז בעצם הושיבו שורות, שורות לחיילים הפצועים על כיסא גלגלים. וכבר כשהתקרבנו, כשירדנו מהאוטובוס,
חשנו בעמולה, בהתרגשות הגדולה מסביב. הגענו לאולם גדול, בית הכנסת הגדול, ומסביב היו אלפי בני ישיבה חרדים בהתרגשות גדולה. מוכרח לומר, אני אישית בהתרגשות רבה. זה הייתה איזה רוח מיוחדת, רוח של קדושה. ויצא הרבי ועלה לבמה ודיבר עלינו. אני אדם בעבור אשכנזי, שהורכבתי בסיקווסי, שכולם יבינו את זה. היה איתנו מתורגמן שעמד לתרגם מיידיש, ולהפתעתנו הרבי דיבר איתנו בעברית, בעברית, מה שנקרא עברית של ביאליק, במילאל. וראית שעומד מולך איש מאוד מיוחד, מאוד, מאוד אחר, והמסר שלו היה, אתם חזקים, אתם גיבורים, אתם לא נכים. אין דייקי נכה מהשם שניסים למישהו שהוא נכה, שזה אומר על מה שהוא נכיסס וירידו, כי אם אדרה בצורך להדגיש בזה, שהוא משהו מיוחד ומצויון על ידי בירי הורדום שנוסם לכיחס מיוחדים יסירים על מה שישנו להודום מן השורו ולכן דווקא ביכולתי להסגבר על קושיים ומניעס שאין ביחלס להסגבר עליהם להודום מן השורו ולכן הייתי מציע שישנו השם ויקורו מצויונים בישראל. ישבנו קסומים שמה, הזנו לדרשה שלו, ואני כאדם שעסקתי כל חיי בתחום הזה, אני יכול לומר שדברי הרבי היו נר לרגליי, ומצאתי אנשים שנפגעו בצורה הכי קשה, עיוורים ומשותקים וכן הלאה, ובמעט שנשאר להם, הם הגיעו להישגים הכי גדולים שאדם יכול לתאר לעצמו, שזה דבר שאדם שלא מכיר את התחום הזה וכן הלאה, לא יכול להאמין. וזה הרבי תפס מיד כשהוא ראה אותנו וכשהוא קיבל אותנו. ובעזרת ההתייחסות של הרבי שקרא לנו מצויני צה"ל, בעקבות זה, עם השנים אני הייתי שותף להקמה של ארגון שנקרא אתגרים. ארגון שמנסה באמצעות ספורט, ספורט אתגרי, לקחת ילדים עיוורים וקטועים ומשותקים וגרועי נפש מנטלית. היום אני מביא אותם למאות, לאלפי, אפילו לעשרות אלפי החולים שלי, ובצורה זו אני מצליח לרפא אותם. המאור פנים של הרבי היה מאור פנים. תמיד היה מאור פנים של הרבי עירו, באור יקרות, אבל בפעם הזאת היה משהו מיוחד ויוצא דופן, שראו איך שהרבי מגלה אהבה, אהבה מיוחדת. בברוכו בתדר רבה על הכובד הגודל שנסקבדתי על ידי הביקור שלכם, והיא רוצים שרבי ספעומים תצליחו, להובי שמחו ואיר ויעדוס בכל מוקים שתבקרו, הם בחוץ לאורץ ולאחרי זה גם כן בארץ הקדש. וכשהוא סיים את הדרשה, הרבי ירד אלינו. דבר שאמרו לי שזה דבר שהוא לא מקובל. הוא ירד אלינו, לחץ את ידי כולם, ידי כל המשלחת, הוא לחץ את ידי. זה היה מין חיזיון שקשה לתאר אותו. חשנו שהאיש באמת אוהב אותנו. אוהב את הנתן ומעריך את הנכים שתרמו מגופם לשלמותה של מדינת ישראל. ולכל אחד הרבי אמר מילה אחרת. והיו כאלו שביקשו ברכה, והיו כאלו שדיברו עם הרבי. אז אני זוכר שהיה אחד מרוב התרגשות, הוא רצה לתת לרבי מתנה. היה לו כבטמבל של פעם, אבל חדש, כן. הוא נתן לרבי את זה מתנה.
אתה צריך לראות באיזה חיבה הרבי לקח את זה. אי אפשר לתאר, ואחרי זה כשהרבי חזר למקום שלו, וצירף את הכובע הזה לסידור, מחובקים ביחד, ככה יצא מבית מדרש. ובכן, אנחנו כאן בארץ, כבר ביממה הבאה, אנחנו עוברים ליממה הבאה, אחרי שזכרנו, ביקשנו מאלוקים שיזכור את הנשמות, אנחנו ביממה שאומרים תודה לאלוקים על ההזדמנות לעצמאות יהודית בארץ ישראל, וכשיהודי אומר תודה, הוא אף פעם לא עוצר בזה, הוא אומר תודה על העבר, הוא מבקש על העתיד. ואנחנו בתפילה ובקשה מאבינו שבשמיים להגיע שהעצמאות תהיה מושלמת, הכוח, החוזק והחוסן של עם ישראל בארץ ישראל יתחזק ויגדל מיום ליום, ונוכל בקרוב לחגוג עם בוא הגאולה ולהגיע כל עם ישראל קיבוץ גלויות לארץ ישראל בביאת המשיח. אמן ואמן, ואני מתרגש לראות שהאורח שלנו, מר אבי דיכטר, עדיין איתנו, תודה באמת שנשארת. אז כל טוב לכם, והרבה בשורות טובות.